שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, אנחנו נודה לכם על כך, ואני מקווה שגם אתם תודו על כך שהצטרפתם, זהו, לפני כל דבר אחר, פרסומת קלה. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות, עם הנטורופת אליהו שכטר, לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. זהו, פרסומת אחת, שלום לך, יאיר רביד, שלום רב. אתה איש מוסד לשעבר. איש מוסד, איש חיל המודיעין. ואתה גם איש צה"ל, חיל המודיעין, ואתה איש צה"ל לשעבר. דרכתך הצבאית היא סגן אלוף או אלוף משנה? סגן אלוף. סגן אלוף. אני רוצה לשאול משהו, חכה רגע. שר הביטחון זה ברק, נכון? ראש הממשלה זה ברק. ראש הממשלה, סליחה. כן, רמטכ"ל. רמטכ"ל. רמטכ"ל, אם אני לא טועה. כן. אני לא טועה. אוקיי. הבגידה, בוא נחזור לבגידה. אני רוצה להבין מה בראש, מה בראש של ראש ממשלה, שיש לך צבא של אלפי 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 אנשים, שזה אלפי משפחות. אז בוא אני אגיד לך משהו. כאשר, ואני שומע, שמעתי זה לא פעם, גם מקצינים בצהל, הייתי מגדיר אותם בין טיפשים לבורים, שאומרים, רגע, מה מגיע להם? למה הם הגענו על, על, על בתיהם, למה מגיע להם שאנחנו נשקם אותם? אז אני אגיד למה מגיע להם, קודם כל. כאשר הם באו אלינו, או ליתר דיוק אליי, בשנת 76. ואתה אז המפקד של דרום לבנון? אני לא מפקד של דרום לבנון, אני מפקד של יחידת מודיעין, המרחב הצפוני של יחידת המודיעין, אוקיי. 504. שהייתה ממונה על קיום הקשרים עם, עם מקורות בדרום לבנון. ובכן, כשהם באים אליך? הם באו אל אנשיי ואליי, הם לא ביקשו להיות צד"ל. הם היו במצוקה בגלל מלחמת אזרחים שהשתוללה בלבנון. הם בגלל סיבות היסטוריות של שיתוף פעולה עם מדינת ישראל, שיתוף פעולה הדדי, עזרנו אחד לשני בכל מיני מישורים, והם באו אלינו, וביקשו שנעזור להם להגן על עצמם. הם לא ביקשו שלהיות צד"ל. וככה הוקם צד"ל? רגע אחד. על הראש שלהם? על הראש שלהם הוקם צד"ל, כאשר צה"ל ראה בזה אינטרס. כי אם הם היו נשארים מיליציה שבאה לקבל את עזרתנו להגן על עצמם... מחר היא תקום נגדנו. לא, לא, לא. אז הם, אחרי נסיגת צה"ל, הם היו נשארים בלבנון, כמו שנשארו מיליציות, מאות מיליציות אחרות בלבנון. ולמה זה לא קרה? ולא קרה להם שום דבר. אבל הם לא יכלו, כי הם היו צד"ל. הם שירתו עם האויב, הם היו נחשבו כבוגדים. בעיני השלטונות, בעיני חלק מהציבור, הרי לא כל הציבור הלבנוני ראה בהם פטריוטים. אז עכשיו... ואנחנו, רגע. במשך כל השנים, על מנת לעודד התגייסות שלהם לצד"ל, מפקדי צד"ל והפוליטיקאים הישראלים לדורותיהם, אמרו להם, אתם בעלי בריתנו, אתם לוחמים לצידנו. אם יום אחד יגיע יום פקודה ואנחנו נחליט או נאלץ לעזוב את דרום לבנון, מי שמכם ירצה יבוא איתנו ואנחנו ניתן לו בית תמורת בית, ועץ תמורת עץ, ועז תמורת עז. ומה שנתנו להם בעיקר זה היה עיזים, ולא בתים ולא עצים. הגיעו לכאן, קיבלו אותם. נכון, נערכו לכמות קטנה יותר של אנשים, מהר מאוד הצבא התארגן, שכר בתי מלון, שכר מתחמים, קיבלו אותם. ואז נעשה הפשע הגדול, ששוב אחראים לו אותם אישים שדיברנו עליהם קודם. הם עשו הפרד ומשול. מי הם האישים האלה? האישים האלה, אני יודע מי ראשם, אהוד ברק. מי ראשם? אהוד ברק. ועשו פשע. והפשע הוא עשו הפרד ומשול. הפרידו בין הבכירים של צד"ל לבין הלוחמים והקצינים הזוטרים. לבכירים ולאנשי המודיעין נתנו מלכתחילה, כמעט מההתחלה, תנאים מועדפים, דיור,
לא חשוב הפרטים, ולאחרים. זה חשוב. חשוב? זה חשוב מאוד, כי היה להם ממה לחיות. דיור, דיור ומה עוד? דיור ומשכורות. והאחרים לא קיבלו, קיבלו השתתפות סמלית בשכר דירה, שבקושי הספיק אליהם לתשלום חדר. תגיד לי בבקשה, ואז, איך... על ידי כך הם עשו הפרד ומשול, הבכירים פחדו לאבד את הזכויות שהם קיבלו, ולכן הם לא התייצבו לצד פקודיהם, שלפי כל... טוב, ידידי יאיר, שמע, רק בקצרה בבקשה, ואני רוצה לסכם את הפרק הזה בסופו של דבר עם ניסיון להבין את ברק, אני לא מצליח. ולסיום, אני את החידה הגדולה לא מצליח להבין, ואני רוצה לשמוע ממך, ואני רוצה לחזור לאהוד ברק. יכול להיות קצין, מאותר, זה, נלחם, ככה, רמטכ"ל, שר ביטחון, ראש ממשלה. אתה יכול להסביר לי את פשר הבגידה? את הנסיגה אני עוד יכול להבין. יאללה, לברוח, לגמור עניין, לחתוך וגמרנו. אבל את הבגידה באנשי צדה שכואבת לי מאוד מאוד, ואת הבגידה גם של החברה הישראלית, אבל על זה דיברת. את האישיות הזאת, אתה יכול להסביר לי את ברק? אני לא, זה לא מקצוע שלי, יש רופאים שמתמחים בתחום הזה. אבל הכרת אותו. אני הכרתי אותו, אני לא יכול להתהדר בהיכרות עמוקה עד כדי כך, לא עד כדי ניתוח אופיו, אבל אנחנו מכירים מה זה שימוש באנשים כבכלים, והשלכתם אחרי... השימוש בהם, וזה אחד המקרים כנראה. כואב. המקרים היותר קשים. כואב, כואב לי הדבר, כואב לי לשמוע שבני עמי כך נהגו, ועוד בדור, שאני יכול לדבר על אבי הפליט ואיך הוא התרוצץ באירופה בזמן השואה. טוב, מילה אחרונה על ברק. אתה בכל זאת, נקרא לזה לא לשם איזון, אבל המבט. תמיד הוא מצטייר כזה מצביא גדול בעיניך, אכן הוא כזה? אני לא מתרשם מאנשים בדרך כלל. ואני לא מתרשם ממצביעים גדולים, אני לא זוכר מאז נפוליאון הרבה מהסוג הזה. וגם הוא בסוף אנחנו יודעים איך גמר. כן, אם אנשים להריץ, זה, בשבילי יש דמויות מופת אחרות. תן דוגמה. צ'רצ'יל, יאיר שטרן, אלה דמויות מופת. והוא לא עומד שם? גם לא, לא באזור, לא, זה לא... זה לא הרמה הזאת, לא. לא. טוב. יאיר רביד, לא שיחה ראשונה, ואני מקווה שלא שיחה אחרונה כאן. אפילו שקיצרתי אותך קצת, אבל דיברנו בסופו של דבר את הדברים עצמם. רציתי מאוד לקרוא פרק מתוך ספרך, אבל הזמן שלנו אזל, ואני אומר לכם, הספר, אני אראה לכם אותו שוב. הנה הספר, אני אומר לכם מרתק, לקרוא את הקרביים של הביטחון שהאיש היקר הזה היה שותף לקרביים האלה, היה בתוכם תענוג צרוף, זהו זה. יאיר רביד, איש המוסד לשעבר ואיש חיל המודיעין לשעבר, תודה רבה לך, סגן אלוף. ואתם גבירותיי ורבותיי מוזמנים להצטרף ולהיות מנויים של היוטיוב שלנו. אני מודה לכם מאוד, תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.